תראו, לגבי הבגדים, אני יכול להגיד לכם שעשיתי את הכביסה הזאת ידנית, יצא די לבן, חוץ מאזורים מסוימים שהם קצת פחות לבנים. אבל מה שחשוב לי שזה פשוט לא מסריח. אם אתם לא שמים לב להבדל בגוון, אני אשים אותו אחד ליד השני. אתם רואים? זה גוון שונה קצת. אבל מה שחשוב לי שהוא לא מסריח, מה שעשיתי, לקחתי ליפה, פשוט מאוד עם מים, שפשפתי אותו, כי היה לי פעם שניסיתי לעשות ככה, לשפשף עם היד, וזה פשוט שפשף לי את האור, אז הבנתי שאני אשתמש בליפה, מנקה אותו. עכשיו, לי זה לא מציק שיש לי שכבה שהיא קצת בגוון שונה. למה? העיקר שזה לא מסריח. אז ניקיתי אותו פה, באזור של הבית צ'כי, מבחוץ ומבפנים, עם הליפה וזרם של מים. זהו. מניח אותו להתייבש, כמה שעות, יש לי בגדים, בלי מכונת כביסה, בלי מרקח כביסה, בלי אקונומיקה, בלי כימיקלים, פשוט מים. עכשיו, מה יקרה בן אדם שעובד עבודה ייצוגית והוא צריך הכל טיפ טופ? תגידו לי, כמה אבקת כביסה עולה לך? כמה חשמל עולה? כמה מים עולה? כמה נזק וחורבן מסביב לכל הדבר הזה? הרבה, אה? אז פעם בחודש, שאתה אין לך ברירה, אם אתה צריך להיות ייצוגי, ובינתיים אין לנו את הפרי הזה שנקרא ריטה בהודו, אם הוא אמר לי יש להם פרי שנקרא ריטה, הם מחכים שהוא ייפול מהעץ, ועם הדבר הזה הוא אומר קטן, אתה יכול לצחצח איתו את הבד, הוא יוצא מבריק, לבן נקי, לא יודע אם מבריק, אבל הוא יוצא לבן, לבן נקי. אז עד אז, שהוא פרי בלי כימיקלים, והקליפה שלו חוזר דרך שורשו להיות פרי מחדש, עד אז שאין לנו את הפרי ההוא, אנחנו נעשה בלי כימיקלים. פעם בכמה זמן נקנות חולצה ב-20 שקל, זה יותר זול מאבקת כביסה, וכל הנזק הסביבתי שמסביב לזה. ואתה נשאר ייצוגי, והכי פחות גרוע ביחס למצב הנתון. את השאריות האלו, אם אין לך מה לעשות איתם, אתה כבר לא יכול לשמור, אז אתה יכול לשים אותם, יש מחלי מחזור של בגדים, ממחזרים אותם שוב פעם, וככה אנחנו חוסכים נזק סביבתי, זיהום, כימיקלים, אלקטריסיטי ושיבושי. פשוט מאוד. פעם בכמה זמן שאין ברירה, קונים עוד פעם חולצה. עד שיהיה לנו פה את הפרי הזה שנקרא ריטה, נחבס אותו, כי אנחנו יודעים שאם הבגד השתנה התכונה שלו, ממהלך שמברר אור לגוון לבן, הוא כעת מברר אור לגוון אחר וזה לא מסיס במים, זה יכול להצביע על כך שהשתנה התכונה שלו, זאת אומרת שזה אופן שמוות, שהצלם שלו השתנה ואנחנו צריכים לדאוג לא להמית בשום רמת חיים. ולכן, רק לבינתיים המהלך הזה יכול להיות תקין, עד שיהיה לנו את הפרי הזה שנקרא ריטה, שהוא בעצם מחזיר לתחייה את אותם בגדים שלמדו לברר אור לגוון אחר, פשוט מחזיר אותם למהלך שנכון להם להיות בו. טוב, אז עד כאן לגבי הבגדים, תגיבו בתגובות מה דעתכם, לחסוך כמה שניתן, לא רק כסף, לא רק כימיקלים, אפילו נזק סביבתי, ומכל הכיוונים שתסתכלו, נראה לי שהמהלך הכי הגיוני ולוגי שאפשר. אם אתם רוצים להתרשם מאוד טוב לנו שהשגנו מתוך התבוננות בחוקי המקום, אז תירשמו לערוץ, יחצו על הפעמון, קבלו עדכון על כל שיעור חדש, ואם אהבתם תנו לייק, תראו שאנחנו כאיש אחד בלב אחד עוד ועוד אנשים שפשוט מאוד מבינים את דרך החיים לפעול נכון. אם גם לכם יש רעיונות ואתם רוצים גישה לפלייליסט שעכשיו נמצא בו הסרטון הזה, אתם יכולים לפנות אליי במייל ואני אתן לכם גישה להוסיף שיעורים גם כן. הערוץ הזה סך הכל אני פתחתי אותו, אבל הוא ערוץ כללי של כולנו, וכל פלייליסט שנכון שיהיו בו עוד אנשים שמפרסמים, אנחנו ניתן גישה ויהיה נפלא. אז יאללה, להתראות בינתיים, ביי.